בוקר טוב למורה אלי קופר האגדי. המורה אלי קופר, אולי אתה לא זוכר אותי, אבל אני הייתי במחזור הראשון שלך בצפירה, בי"ב 2. איך שהגעת אלינו, פיזרת לנו עד 8, עד 9, עד 7, והיינו באפס. לא האמנו לך, אני חייבת להודות. אבל צדקת בענק, הצלת את הכיתה שלנו. זו הייתה פעם ראשונה שבצפירה הוציאו ציונים כאלה טובים במתמטיקה, ואני שומעת שמאז המשכת והגעת למקומות הכי גבוהים. אז אני מאחלת לך הרבה בריאות, הרבה שמחה, ותמשיך להגיע להישגים כאלה מצוינים, ואין אפס, אני חייבת לך. טוב, אני לא מצפה שתזכור אותי, בכל זאת עברו המון שנים. דפנה קרמי ממושב בית הריף. היום אני גרה באופרים, וכמובן עם שם משפחה שונה. אז שיהיה לך בהצלחה ותמשיך להציל תלמידים ולהגיע להישגים במתמטיקה. הרבה מזל טוב. ביי. למורה מספר 1, מזל טוב. תודה על הכל. אלי קופר היקר, המורה הכי טוב שהיה לי אי פעם בחיים. לימדת אותנו רבות על מכבי תל אביב. סיפרת לנו הרבה סיפורים על החיים. ובסוף את בעיות המתמטיקה, ובזכותן הצלחנו כולנו בבגרויות. מורה בחסד עליון, מהאנשים שבזכותם הפכתי להיות מורה בגיל 50, ואין כיתה שאני נכנס אליה ולא מספר עליך. תמשיך להיות איש יקר, תעשה חיים, ותאהב מתמטיקה. למורה קופר, מזל טוב, יום הולדת שמח, ותודה ענקית למורה. מזל טוב המורה! אלי היקר, אתה הגשת אותי לבגרות ב5 יחידות והיום אתה מלמד גם את הילדים שלי. מזל טוב, הרבה כוח ותמשיך ככה. למורה קופר היקר, הרבה מזל טוב לכבוד יום הולדת 65, שבעזרת השם תמשיך ללמד עוד הרבה שנים ולגרום לתלמידים לאהוב את שיעורי המתמטיקה. תודה רבה על הכל, ספי רשף. למורה היקר, רציתי לאחל לך המון מזל טוב לכבוד היום הולדת, ואולי בהזדמנות הזאת אני רוצה להגיד לך תודה רבה על כל העזרה והתמיכה במהלך הדרך. זה ממש לא ברור מאליו. רציתי לאחל גם שתזכה לעוד הרבה שנים של נחת, בריאות, שמחה והצלחה, שיהיה לך כיף בצפירה. טוב, אז קופר אמרו לי כזה לברך אותך, אז באמת תודה רבה על הכל, על כל השנה, וגם אנחנו ממשיכים איתך. אז באמת תודה רבה, אתה באמת שתמשיך להיות המורה הכי אהוב עלינו, וגם זוהר ומאור, כל המשפחה שאומרים תודה, ומזל טוב. רצינו לאחל מלא מזל טוב לכבוד יום ההולדת, ולהגיד תודה רבה על כל השנים ועל כל מה שנתת לנו. כן, ממש תודה רבה על כל התמיכה שלו מובנת מאליו, שיהיה הרבה מזל טוב לכבוד יום הולדת 65. אוהבים. אלי קופר היקר, מזל טוב ליום הולדתך. אני רוצה רק לספר לכם שאני מורה למתמטיקה, וכל מה שאני יודעת במתמטיקה זה בזכות המורה אלי קופר. הרבה הצלחה בהמשך דרכך, עד 120, מתוך בריאות, שמחה ואושר. מה העניינים, המורה? מה שלומך, המורה? רציתי לאחל לך מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, שתמשיך להיות כמו שאתה. הנה גם מברק. אוהבים אותך, המורה. אוהבים אותך. המורה, מזל טוב, עד 120. מזל טוב, שתזכה להמשיך עוד שנים רבות מה שאתה אוהב לעשות, שתזכה ללמד. אמן. מזל טוב. מזל טוב ענק. המורה אלי היקר, מזל טוב. קודם כל בזכותך אני גמרתי 5 יחידות עם ציון טוב, ברוך השם. חוץ מזה שלא נשכח את האכפתיות שלך וההשקעה בכל תלמיד. אני זוכר את זה עד היום, היית ממש מורה מיוחד. והיום כמנהל בית ספר, אני חושב שאני יודע להעריך יותר מורים טובים במערכת, אז אני מאחל לך שתמשיך להעמיד תלמידים בעם ישראל ולחנך למצוינות כמו שאתה עושה תמיד. מזל טוב. שלום אלי, לימדת אותי מזמן, אבל עדיין זוכר אותך, אז מזל טוב ליום הולדת 65, הרבה שנים של נחת. מורה המדהים אלי קופר, מזל טוב, הרבה שנים ארוכות ומאושרות, שתמשיך להעמיד דורות של תלמידים באהבה רבה, בסבלנות וסובלנות, ושלא תשתנה לעולם. שירה, אוהבת אותך. מזל טוב, יום הולדת שמח, תזכה הרבה שנים של בריאות, נחת ושמחה.
לי זאת אפרת אלטשלר מצפירה, תלמידה שלך מלפני 26 שנה. אתה מהמורים הבלתי נשכחים, מאחלת לך המון מזל טוב, שתמשיך להיות מורה אהוב ומקסים ולהשפיע רק טוב על כולם. המון מזל טוב. היי קופר, שולחות לך מלא מזל טוב, מתגעגעות ממש. בטירוף, תמשיך להיות המורה הכי מושלם בעולם. בשבילנו אתה המורה של המדינה. אחי. ביי. מזל טוב המורה, 120 אוהבים אותך. שלום למורה אלי קופר. אמרו שיש לך יום הולדת 65, אז רק רציתי לאחל המון המון מזל טוב. ולהזכיר לך שתמיד אמרת לנו שגם אם נרד ל4 יחידות, מה שקרה לי, זה לא יפגע לנו בזיווג. אז באמת ברוך השם זה לא פגע לנו בזיווג, ומי שמצלם אותי כרגע זה בעלי היקר. היי. היי. וזהו, המון המון מזל טוב, ותודה רבה על המכתב שכתבת לי לשבת קרה עוד פה ביד. זהו, המון המון מזל טוב, ותמשיך לחנך הרבה אנשים בישראל, ואתה מורה נהדר ואוהבים אותך מאוד. מזל טוב המורה, עד 120, ואני שמח שאתה היית המורה שלנו. אלי קופר היקר, קוראים לי מיכל קרמי, הייתי בוגרת שלך ב-1998. לימדת אותי הרבה מעבר ל5 יחידות מתמטיקה. לימדת אותי להיות מורה יותר טובה, להיות בן אדם יותר טוב, להיות אכפתית, אז זה משהו מיוחד. הרבה אושר, מזל טוב ובריאות. למורה קופר, מזל טוב ליום הולדת 65, ממני. אלי קופר, לרגל יום הולדתך 65, רק אושר, הצלחה, בריאות ושהרבו מורים כמוך בישראל. שלום קופר אהוב, תלמידה שלך לפני הרבה שנים, אני זוכרת שהייתי בכיתה י"א, חגגנו לך ליום הולדת 40, ומאחלת לך שהקדוש ברוך הוא ייתן לך עוד הרבה שנים עם הרבה בריאות, ושירבו מורים למתמטיקה כמותך שבזכותם התלמידים אוהבים מתמטיקה. מזל טוב, מזל טוב. קופר, המון המון מזל טוב, תודה רבה על כל השנים וההשקעה ועל מה שאתה נותן מעצמך. מהרגע שיצאתי מהבטן של ההורים שלי, אמרת להורים שלי שתגיש אותי לבגרות 5 יחידות והצליח לך. מזל טוב. מזל טוב קופר, תודה רבה על כל השנים שלמדתי איתך. היית מורה נהדר, וממך למדתי לכתוב טיוטה על בגרויות ושאר מבחנים. אז מזל טוב, תודה רבה על הכל. אתה מוכן? תגיד לי מתי שאתה... התחלתי. התחלת? קופר היקר, מלא מלא מזל טוב ליום הולדתך 65. לא מאמין איך עבר הזמן. אתמול הבאת לי סוכריות בשביעית, תראה איפה אני היום, מדהים קונטה. שיהיה לך מלא מלא תלמידים, מלא מלא מזל טוב. עולה עליך ודש מסבא, מאסף ברבה. המלך, מזל טוב, אוהבים אותך. תודה רבה. מר אלו קופר היקר, שלום. דע לך שבשבילי אתה יחיד ומיוחד, לא סתם מורה. למדתי ממך שיעור חינוכי חשוב. למדתי ממך שכשיש לאדם או לילד מישהו שמאמין בו, זה גורם לו בהכרח להאמין בעצמו. אני חושב שזו הנוסחה הגדולה ביותר שאני למדתי ממך. לאורך הזמן הזה יצא לי לא מזמן גם לפגוש אותך ולספר לך שיומיים לפני הבגרות במתמטיקה עברתי תאונת דרכים קשה, ולמרות זאת ניגשתי לבחינה והוצאתי גם ציון יפה. אבל הנקודה הזאת שאני למדתי ממך, לוקח אותה איתי, נוצר אותה, והיא שייכת במידה ניכרת גם ללימוד ממך. מאחל לך מזל טוב גדול, הצלחה והמשך עשייה פוריה גם בעתיד. להתראות, אמיתי יקרמי. יום הולדת שמח, כמו שאתה רואה אנחנו עדיין ביחד. רצינו לאחל לך עוד המון המון שנים של לימוד ושל שמחה ושל אהבה כלפי תלמידים וכלפי המתמטיקה. שיהיה לך כיף, ובאמת התלמידים, אפשר לראות מכל שנה כמה הם אוהבים אותך, במיוחד לקראת היום הולדת שמנסים לארגן דברים מגניבים. וזה מעיד על כמה אתה מיוחד, אז באמת שתצליח עם כל התלמידים ובחיים, ושיהיה לך רק כיף ושמחה וברכה. מזל טוב. לאלי קופר היקר, המון מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-65, ואני חוץ מזה רוצה ממש להודות לך על זה שהבהרת לי שמשחקים של מכבי לא פחות חשובים מלימודי מתמטיקה. תודה רבה, מידד חסיד, מחזור ס"ד קוממיות, כפר רואה. קופר, שיהיה לך מזל טוב ליום הולדת 65.
למדתי אצלך לפני 20 שנה, ואני לא אשכח את השיעורים שלך. תמיד היה כיף, היה צחוק, הכל היה מסודר, ברור. מאחלת לך עוד הרבה שנים בריאות, עם חוש הומור והרבה שמחה. אדרת. רציתי להגיד לך תודה על האמון המדהים שאתה נותן בתלמידים שלך, על האמון המדהים שנתת בי, על התמיכה. אתה לימדת אותי לאהוב מתמטיקה, ובזכותך הגעתי לאיפה שאני היום. אז לכבוד יום הולדת 65 אני רק רוצה לאחל שתמשיך להיות כזה מורה מדהים לעוד המון תלמידים, שתמשיך ללמד אותם לאהוב מתמטיקה, ושתמשיך להיות נער בן 16 כמו התלמידים שלך. המון מזל טוב ויום הולדת שמח. מזל טוב, אוהבים אותך, קריית שמונה. עד 120 קופר. שלום ומזל טוב, יום הולדת שמח לאלי קופר, מדינה וקסלר קשי מחשמונאים. אני סיימתי את י"ב בצפירה ב-1989, והידע במתמטיקה שלמדתי ממך ואהבה למקצוע שימשו אותי בתואר הראשון, השני והשלישי, ואני מאחלת יום הולדת שמח וכל הכבוד על היוזמות. ביי. מזל טוב, תודה רבה על הכל, ממש מתגעגעות. מלא מזל טוב, יום הולדת שמח. המורה מספר 1. המון מזל טוב. מאחלות לך עוד הרבה שנים של שמחה ואושר, וללמד עוד מלא תלמידים ותלמידות, ושכל שנה ככה ביום הולדת יהיה את הנקודת ציון הזאת. נכון, אין אנשים כמוך שתדע. אין דברים כאלה. תמיד זוכרים ומעריכים. ממש. אוהבות מלא, יעל ואפרת. אלי קופר, אני כועס עליך. מאז כיתה י' שלמדתי אצלך, כל שנה יש לי דלקת בסינוסים. מת עליך רז. מורה, מזל טוב, אוהבות המון. אלי היקר, איזה זכות זאת לברך אותך ליום ההולדת שלך ולהיזכר בשנים הטובות שלמדנו אצלך. מעבר לזיכרון של הפחיתותית ושל משחקי מכבי ביום חמישי בערב, העיקר מה שזכור לי זה האהבה הגדולה שאהבת אותנו, הנתינה הגדולה שנתת לנו. באת מתוך אהבה, לא מהצד השני של המתרס. היית אישיות כל כך אהובה ומקרינה, והדבקת את כולנו באור ובשמחה שלך, עד שהפכת מקצוע כל כך לא אהוב למקצוע אהוב, רק בזכות האישיות שלך. אני מאחל לך שנים רבות, ארוכות, בריאות, נחת מכל הילדים, לראות שאתה ממשיך בעשייה הזאת ועוד ועוד נהנים ממך. אין זכות גדולה מזאת. תודה רבה אלי, והרבה מזל טוב. המורה קופר האגדי, מזל טוב ענק, עד 120 בעזרת השם. מזל טוב למורה האגדי, אני מאחל לך ליום הולדתך 65, שתמשיך לעשות את מה שאתה אוהב ולעשות טוב לך ולעולם. זכיתי שתלמד אותי ותלמד גם את בני. עכשיו כמו אז, מעבר להיותך מורה מספר 1 למתמטיקה, אתה מחנך דגול, מחנך לטוב, מחנך לנתינה, לדרך ארץ ולאהבת אדם. אין כמוך. אתה דגם למורה המושלם, ועוד הרבה שנים של למידה, מענה, מועילה, בריאות, אושר ורק טוב. מזל טוב. מזל טוב. קופר, מזל טוב, אוהבים אותך עד 120. קופר, איש יקר, הרבה מזל טוב ליום הולדתך עד 120, הרבה בריאות, אושר ושמחה, תמשיך להיות מודל לחיקוי ומורה לחיים. תודה רבה לך על הכל. המורה, המון מזל טוב. תודה רבה על הכל. תודה רבה על ההשקעה, כל השנים ועל התמיכה, מעריכות את זה. תודה. אוהבת אותך, מורה. מזל טוב קופר, תודה על הכל, אוהב אותך. בתור שני בוגרים שלך אנחנו מאחלים לך המון מזל טוב. וגם מדור העתיד. היי אלי, אני בטח היחיד מכל הוידאוים האלה שהשתמש בשם אלי. לא יודע אם אתה זוכר אותי, למדתי אצלך. אם אתה לא זוכר אותי, אני מניח שבליל הסדר הקרוב אתה שוב תזכר. שיהיה המון מזל טוב. אני בטח גם הבן היחיד בין שלל הבנות שהזכייה בווידאוים האלה. אז שיהיה מזל טוב ובהצלחה. ולהתראות. קופר, אוהבים אותך, מזל טוב! גם אני אוהב אותך אח שלי. אלי קופר, מזל טוב ליום הולדתך 65, מתלמידך ותיק, אריאל גורפליקר משנת 95-96. עד היום אני זוכר את הבדיחות שלך, למשל שהבן שלך לא יודע כשאומרים אלי אוחנה בטלוויזיה, אם זה אתה או אשתך. שיהיה הרבה מזל טוב ועוד הרבה שנים טובות ומקצועיות. היי אלי, לימדתי לצדך, זכיתי ללמד לצדך בשנת ההוראה הראשונה שלי למתמטיקה ב-2008 בצפירה.
אני אפילו זוכרת אותך כמורה המקביל למורה שלי למתמטיקה, חווה צ'רבוניץ'. אז היה לי כיף גדול, והרבה מזל טוב. עד 120. ביי. עד 120. רציתי לומר לך תודה על כל ההתמדה והעזרה בלימודים. שאנחנו מאחלות לך שמחה ואושר ואריכות ימים ובריאות, והנה אתה מדבר ברקע, אז נאהבות אותך. תודה על הכל עד 120. לקופר, המורה מספר 1, עברו בדיוק 30 שנה מאז שסיימנו את כפר הרועה. הזיכרון הכי טוב שלנו מהישיבה זה המורה למתמטיקה שנתן את כל כולו בשבילנו כדי שנאהב מתמטיקה ונצליח, ובמשימה הזאת הצלחת. אני רוצה לאחל לך מזל טוב ליום הולדתך, הרבה אושר ובריאות. מורה אלי, מזל טוב. מורה קופר היקר, חול פה קצת לא טובה, אז אם אתה לא מזהה זה אלעד כרמי, שיהיה מזל טוב עד 120. אתה פשוט מדהים ואתה מורה לחיים, ממש. אלי, רציתי לאחל לך המון מזל טוב ולהודות לך על השנים הטובות והחשובות שבהן עזרת לנו להגיע לבגרות במתמטיקה. רציתי לאחל לך שיהיה לך באמת הרבה שנים טובות ופוריות בתחום. גיא נחום, ס"ד קוממיות בכפר הרועה. אני שולי תורג'מן אלגרבלי היום, סיימתי ללמוד באולפן הצפירה לפני 29 שנים בשנת תשמ"ח. בשבילי מתמטיקה זה אלי קופר, וכשהשם אלי קופר מוזכר אז חיוך ענק עולה לי על הפנים עם זיכרונות מקסימים. מי שצעד אחריך אלי ידע שהוא הולך בדרך בטוחה להצלחה. סללת לנו את הדרך לפתרונות, בפשטות, בשיטתיות ובקלות. והאווירה המקסימה שהייתה בשיעורים, הצחוקים והבדיחות והסיפורים על הילדים שלך בשבת בבוקר, על אלי, אוחנה והסוכריות במבחנים. אלי יקר, המורה של המדינה. רציתי להודות לך על הזכות להיות תלמידה שלך, ולאחל לך לקראת יום הולדתך 65, מזל טוב, אריכות ימים, בבריאות שלמה ובשמחה, ושתזכה להעמיד עוד דורות של תלמידים עם חדוות למידה. תודה ומזל טוב. המורה, מזל טוב, אוהבות אותך. אלי היקר, האחד והיחיד, המורה הגדול מהחיים. כל כך התרגשתי כשהבן שלי שאצלך בישיבה הראה לי את הפרסום בפייסבוק שמחברים לך קליפ, עורכים לך קליפ עם ברכות לכבוד יום הולדתך. כל כך מתאים שיכינו לך כזאת מתנה מתלמידים שכל כך אוהבים אותך. מורה שקודם כל בן אדם, מעבר למקצועיות. מורה שתמיד הראה אכפתיות ודאגה לתלמידים ונתן לכל אחד תחושה כמה שהוא יקר לו ועשה את הכל שתלמידים יצליחו. ומעבר לכל זה, מורה פתוח. מורה היחיד שהרשה לי, אני זוכרת בתקופה באולפנה, לשרוק בשיעורים. יתרה מזאת, אפילו מכר לי את הכיפות בישיבה, בין אם זה בכפר הרועה, בין אם זה בישיבת כפר גנים. איפה מוצאים כאלה מורים? אז באמת, אלי יקר, לכבוד יום הולדתך, הרבה בריאות, הרבה אושר, שמחה, ונחת מכל המשפחה, ושתישאר צעיר לנצח, באהבה. שלום לכולם, ושלום אבא. אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב, אושר, בריאות, שתמשיך להיות מורה עוד הרבה שנים, ונחת מהילדים, תלמידים ותלמידות. וזהו, להתראות.